פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו, תזכו לאורך חיים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך. אנחנו בשבת הקרובה בעזר השם נקרא פרשת ויחי. אמנם פרשה סתומה, אבל פרשה עוסקת בברכות ובאחרית הימים של עם ישראל. אנחנו גם הערב ליל עשרה בטבת, שבו החל המצור על ירושלים, וגם ממש עכשיו הייתה פה תפילה שעשו לגאולתם של ישראל בעת הזאת ממש. אנחנו נשתדל להתעסק, לדבר בכמה דברים האלה. נתחיל כמובן מהברכות של הפרשה של השבוע, שבהם יעקב מברך את עם ישראל, הוא מכוון על אחרית הימים, כמו שהוא אומר מפורש, כן? אגיד לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, והברכות שיש שם הן ברכות על עוצמתם של ישראל, למשל, לא יסור שבט מיהודה, ומחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילה, ולא יקהת עמים. מה זה יקהת עמים? יש שני פירושים במילים יקהת עמים, יש פירוש אחד של רש"י, רש"י אומר, התאספו אליו עמים. זאת אומרת, שכל העמים התאספו לירושלים. זה הכוונה מה שאנחנו מכירים בדברי הנביאים, מה שאומר ישעיהו ומיכה, על נהרו אליו כל הגויים, שכל הגויים ינהרו לירושלים. זה אספת עמים, ולא יקהת עמים, התאספו עמים. ויש את הפירוש של הרמב"ן שאומר, יקהת עמים כמו אף אתה, כהה את שיניו. כן? ישברו שם עמים. ושני הפירושים כמובן נכונים, הפירוש של הרמב"ן זה בתחילה, יש שלב כזה, וחלק מאלה שיקהת עמים ישברו עמים, אותם רשעים כמו אלה שעשו את הפיגועים בשבועות האחרונים, אלה תשבר ותחלם ותכניעם, תשמידם, מתחת ימי השמי השמיים. זה חלק, ויש כאלה כהתמים שזה התאספו עממים, שהם באים ומכבדים את עם ישראל, וכמו שנאמר גם על יהושע, נרמז בברכה, יש שמחה אלוקים כאפרים וכמנשה, שכתוב שהאחיו הקטון יגדל ממנו וזרעו יהיה מלוא הגויים. זאת אומרת, בשעה שיהושע עושה נס כיבוש, בכיבוש הארץ, שמש בגבעון דום, הדבר הזה הוא ממזרח שמש עד מבואו מעולל שם השם. זה ברכות שמגיעות מקצה לקצה. גם אנחנו נבין, זה מעלתם של ישראל. המעלה של עם ישראל היא מעלה עצומה, ממזרח שמש עד מבואו. שם השם מתהלל דרך עם ישראל, דרך יהושע וכו'. וזה גם החלומות של יוסף. מישהו שאל אותי השבוע, הרי יש שתי חלומות ליוסף, נכון? יש חלום אחד ליוסף שכתוב בו, שהנה תסובנה על אומותיכם, ותשתחוונה על אומתי. זאת אומרת, זה חלום שבזכות התבואה של יוסף, הם האחים משתעבדים לו. זה מה שהיה כמובן עם רעב, שיוסף הוא אוסף הרבה אלומות, כן? ובאים האחים ובמחמת שאין להם אוכל ואין להם תבואה, הם משתחווים לו. הנה תסובנה אלומותיכם ותשתחווה לאלומתי. אבל איפה החלום השני? שהנה השמש והירח ואחד עשרה כוכבים משתחווים לי. אם הכוונה היא לאימא שלו, כבר אומר לו יעקב, ליוסף, אבוא נבוא אני ואמך ואחיך ישתחוות לך ארצה. הרי אימא שלך רחל כבר נפטרה בדרך, בעוד כברת דרך לבוא אפרתה. אז איפה מתיישם החלום של יוסף? על השמש והירח. שמה תאמר זה חלום של דברים בטלים? זה כתוב, ואביו שמר את הדבר. רש"י מסביר מה זה אביו שמר את הדבר, כמו
ליל שימורים הוא להשם, שומר ומצפה מתי החלום הזה יתקיים. אז מתי יתקיים החלום הזה? אז באמת החלום הזה נמצא בפרשה פה השבוע, וגם גם בברכות של יעקב וגם בברכות של משה. בברכות של יעקב כתוב שהברכות של יוסף מבורך את השם ארצו, אין לך מקום מבורך בארץ ישראל יותר מאשר אזור שכם. אם מציעים לכם לקנות אדמה באזור שכם, תקפצו ותקנו. הם לא יישארו שם הרבה זמן, ואדמה שם אדמה טובה, כך כתוב, מבורך את השם ארצו. ברכות שמיים מעל וברכות תאום רובצת תחת. הברכות של יוסף הם גם ברכות משמיים, שמש וירח ואחד עשרה כוכבים, וגם ברכות מהאדמה, שזה תסובן על אלומותיכם ותשתחוון על אלומתי. וזה רק יעקב אומר ככה ברמז, כשמשה מברך, אז הוא גם כן מברך באותה לשון. ממגד שמיים מטל, ומתאום רובץ תחת, זה כמו שאמר יעקב, ברכות שמיים מעל, ברכות תאום רובץ תחת. אבל הוא ממשיך ואומר, גם על השמש והירח. איפה השמש והירח עוזרים ליוסף? אומר משה רבנו עליו השלום, ממגד תבואות שמש, וממגד גרש ירחים. התבואה של יוסף מתברכת גם מהשמש וגם מהירח. הנה הם באים ופועלים בשירותו של יוסף. כך מסביר משה רבנו את השמש והירח ואחד עשרה כוכבים משתחווים לי. אז יוסף כבר הבין שכל המציאות ממזרח שמש עד מבואו היא כולה לקדש שם שמיים דרך עם ישראל. יש כאלה חושבים שזה יוסף מתגאה, איזה חלומות יש לך, מה עלה בדעתך, מה אתה מגזים. אבל אביו יעקב חותמו אמת, תיתן אמת ליעקב, אביו שמר את הדבר, שומר ומצפה מתי יבוא היום הזה שנראה את החלום של יוסף מתגשם. גם אנחנו צריכים לדעת שמי שמאמין, אנחנו אומרים בשיר, לא מפחד. יוסף מאמין, מה זה מאמין? לא בחלום שלו, זה מתחיל בברית אבות, במה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו, וקראת ברית, ומה שהוא הבטיח לברית מילה, ומה שהוא הבטיח לשרה אמנו, מלאכים מחלציך יצאו, ומה שהוא נשבע, בי נשבעתי נאום השם, התברכו בזרחה כל גוי הארץ. אז מה רוצים מיוסף שחולם חלומות כאלה? אם הוא לא יחלום, מי יחלום? אבא שלו שמע, אמא שלו, סבתא שלו, סבא שלו, למה שהוא לא? איך כתוב שהחלום בא ברוב דברים? זאת אומרת, אם אדם חושב על משהו, הוא חולם אותו. לא בהכרח שזה שלילי, זה חיובי. הוא מאמין למה שהקדוש ברוך הוא נשבע בעצמו וקראת ברית. אז הוא חולם, כן, הוא חולם שהוא מלך. ומכיוון שהוא לא מתייאש מהחלום שלו, הוא זוכה. ועל מה כל האחים מציקים לו? כי הם מתייאשים מהחלום שלו. אתה מגזים, המלוך תמלוך עלינו. מה, אני בא למלוך עליכם? יש תפקיד לעם ישראל, יש לו שליחות לעם ישראל, להביא ברכה לעולם. אל תנטישו את הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם האבות. ולכן בסוף הם משתחווים ומודים לו שאתה צודק, כך צריך להיות, עם ישראל צריך למלוך. שתבינו, היום כל מי שלומד בישיבה קוראים לו אברך, נכון? מאיפה בא השם הזה אברך? יוסף. שפרעה קורא ליוסף אברך, נכון? זה השם, מה זה אברך?
מה תרגום המילה אברך? ראה שמסביר. איך אנחנו אומרים בשיר של בר יוחאי, דין רכה ובריך. זה מלך ובן מלך, נכון? רך. נסימן לי אב לפרעו ולאדון לכל ביתו ומושל בכל ארץ מצרים. מושל לא... יוסף לא היה המושל, המושל היה פרעו. אבל יוסף היה אבא רוחני של פרעו. נו, הוא נתן לו את העצות, הוא מדריך אותו, הוא מכוון אותו. הוא אומר, תעשה כך, תעשה אחרת. ומה שיוסף אומר, זה, בלעדיך לא יעין איש להרים את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים. זאת אומרת, הוא, העצות שלו מדריכות את פרעו, ובסופו של דבר כל העולם מתפרנס מהעצות האלה. זה התפקיד של עם ישראל. זה התפקיד של עם ישראל. שהחוכמה של עם ישראל, שהקשר עם הקדוש ברוך הוא, בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעה. שבזכות הדבקות בקדוש ברוך הוא, בזכות החוכמה היתרה שהקדוש ברוך הוא נתן להם, בזכות זה הם מצליחים להביא ברכה לכל העולם, להביא אוכל לכל העולם, להביא שכל לכל העולם, להביא שלום לעולם, להביא ברכה לעולם. זה השליחות של עם ישראל. אז כל אברך צריך להיות כמו יוסף. התורה שאנחנו לומדים, זה לא רק בשביל שלנו יהיה בבית מסודר הכיור הבשרי והכיור החלבי. ודאי בשביל זה, אבל לא רק בשביל זה. התורה שאנחנו לומדים היא בשביל להנהיג את העולם כולו. כל אברך צריך לדעת שהתורה שלך אמורה להביא ברכה לעולם. אני זוכר שהאבא עליו השלום, הרב אליהו, היו באים אליו כל הזמן. באים אליו אנשי עסקים, כל העולם. כל מיני עסקאות, מתייעצים איתו, כן, לא, מה? הרב היה אומר להם, היו יוצאים שמחים. באים אליו חברי כנסת, באים אליו שרים, באים אליו פקידים בכירים, באים אליו, אם ראש הממשלה היה מגיע אליו, תייעץ איתו ככה, תייעץ איתו אחרת. באים אליו כל מיני אנשי צבא להתייעץ על כל המבצעים שהוא עושה. מאיפה הוא מבין בזה? מהתורה. מהתורה. אברך. האבא הרוחני שאכפת לו מעם ישראל, אוהב את עם ישראל, מאיר פנים לעם ישראל, ומחוכמת התורה ומקדושת אלוק... הקדוש ברוך הוא שנמצא איתו, הדבקות עם הקדוש ברוך הוא, יש לו אפשרות לייעץ עצות שמביאות ברכה לעולם. וכך עם ישראל צריך להיות. ואם עם ישראל שורך את התפקיד שלו, אז הוא מתבלבל. מתבלבל. הוא לא יודע מה צריך לעשות. זה התפקיד שלנו. אנחנו עולה לעשרה בטבת, צריכים לדעת. נדבר עוד מעט בהמשך, שאנחנו בעשרה בטבת, לא רק צמים על מה שהיה, אלא צמים על מה שקורה. שיש תשובה של התשבץ, הרב אליו שלום היה מזכיר אותה הרבה פעמים, נדבר בה בהמשך. אנחנו חוטאים, אנחנו צמים על התאריך שהיה בחורבן בית ראשון, שהתחיל נבוכדנצר את המצור, אבל על מה שקורה בימינו. למה? אם היה גאולה בזמן בית שני למשל, לא צמו בעשרה בטבת. למה לא צמו בעשרה בטבת? הרי עדיין צר נבוכדנצר על ירושלים בעשרה בטבת. אם עכשיו יש בית מקדש, אין טעם לצום על מה שהיה בעשרה בטבת. זאת אומרת, אנחנו צמים היום בתאריך של בית ראשון, אבל על מציאות של ימינו. אם היה היום בית מקדש, לא היינו צמים על עשרה בטבת. זאת אומרת, אנחנו צמים על מה שחסר לנו בית מקדש, שהשתלשל מהמצור שהתחיל אז על ירושלים. וצריך לזכור ששורש כל הבעיות כולם, שורש חטא מרגלים. מה זה חטא מרגלים? לא האמינו. עם ישראל לא האמין. שיש לו שליחות כל כך גדול וקדוש ברוך הוא איתו ויכול לנפנף את הענקים. מה אתה מפחד שהשם לא איתך? ים סוף נקרא לך. אתה מפחד שהשם איתך? זה כתוב שזה נהיה בכייה לדורות, נכון? מה זה בכייה לדורות? העובדה שעם ישראל לא מאמין בשליחות הגדולה שלו. ומזה נוצרות מחלוקות כמו יוסף והאחים. הנה בפרשת השבוע האחים
משלימים עם יוסף, מבינים, צודקים, הוא לא, צדקת ממנו, אתה צודק, זה השליחות שלנו. וגם מתוך זה יהודה מקבל אומץ, וגם יהודה בסוף, מהתחלה לא האמין, וירד יהודה, ופתאום הוא מקבל כוח ואומץ, והוא פתאום יש לו אומץ לגשת למלך, לדבר איתו, זה קראנו בשבוע שעבר. וזה אחד התיקונים החשובים שיש לנו, שאנחנו צריכים אותו לעשות ביום הזה, ביום של... להבין שהשמש והירח ואחד עשר כוכבים, גם הם יעזרו, יעוזרים לעם ישראל בתפקיד שלו. וזה מה שאומר יעקב ליוסף. אתה תראה שהילדים שלך, הילדים שלך, יהושע בן נון, אתה תראה שיהושע בן נון, השמש והירח יעזרו לו לכבוש את ארץ ישראל. אתה עוד תראה שהחלום שלך הוא חלום אמת, הוא לא חלום שקר. ומי שמאמין בדבר הזה מקבל את זה. אתה האמנת, תקבל את זה. זה המעלה שהייתה ליהושע בן נון. ומזה זכה וזרעו מלוא הגויים. זה לא חלום של שקר, זה חלום של אמת. זה חלום של אמת שזכינו שיתממש בנו, והוא פתיחה לעתיד. הוא פתיחה לעתיד, זה לא חזה חלומות שהולכים ומתגשמים. יהי רצון נזכה לראות אותם במהרה בימינו אמן. אבל כשעם ישראל שוכח את התפקיד שלו, אומר הקדוש ברוך הוא, צריכים בעולם מלכות. ואם אתם לא מבצעים את תפקידכם, אני אתן זה למישהו אחר. יש גמרא שאני אקרא לכם אותה עכשיו, שאני אספר לכם שכשקראתי אותה והבנתי אותה, פשוט בכיתי. גמרא מפחידה, שקשורה לעשרה בטבת. כך כתוב גמרא חגיגה, דף י"ג. כתוב שיחזקאל רואה, וירא ועיני רוח שערה באה מן הצפון. ואז הוא מתאר יחזקאל את המרכבה שהוא רואה אותה, והגמרא מתארת את המרכבה, איזה ענקית היא, מעלה 500 אמה ועוד 500 אמה, זה המרכבה של השכינה. שואלת הגמרא, מה עושה המרכבה בצפון? זה המקום שלה הוא בירושלים, מה היא עושה בצפון? למה יחזקאל רואה את המרכבה באה מן הצפון? צריך לזכור, יחזקאל מתנבא בבבל לפני החורבן. היה גלות יויכין, שהיא הייתה לפני החורבן. הוא יושב בבבל, וכשאחר כך קורה חורבן ירושלים. אבל לפני כן הוא רואה, מה הוא רואה? מרכבה באה מן הצפון. שואלת הגמרא, אמר רב יהודה, מה עושה המרכבה בצפון? אמר רב יהודה, אמר רב, שהלך לכבוש כל העולם לפני נבוכדנצר הרשע. הקדוש ברוך הוא הולך לכבוש את כל העולם לפני נבוכדנצר, למרות שהוא רשע, וכל כך למה? שלא יאמרו אומות העולם ביד אומה שפלה, מסר הקדוש ברוך הוא את בניו. אמר הקדוש ברוך הוא, מי גרם לי שהיה שמש לעובדי כוכבים? אתם מבינים, הקדוש ברוך הוא שמש של נבוכדנצר. הוא הולך לעזור לו לכבוש את העולם. אומר, מי גרם לי שיש שמה של עובדי כוכבים? אבונותיהם של ישראל, הם גרמו לי. אומר, הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיות שמה של עובדי כוכבים? אני רוצה להעיר לבנים שלי. אני רוצה לכפוף את השמש שתארח אליכם. אני רוצה שהמרכבה תביא לכם ברכה, ואתם תביאו ברכה לעולם. אבל אם אתם שוכחים את תפקידכם, ואתם עושים מה שעושים, אין לי ברירה אלא להעביר את התפקיד הזה לנבוכדנצר. ולצערנו כך היה גם אחר כך עם אלכסנדר מוקדון. איך אומר אלכסנדר? אנחנו קוראים את זה ואומרים, וואו, איזה יופי, שהוא יורד ומשתחווה לפני שמעון הצדיק. והוא אומר, דמות דיוקנו של זה, שמעון הצדיק,
הולכת לפניי בבית מלחמתי. זאת אומרת, שמעון הצדיק, הכהן הגדול, הוא צריך לעזור לאלכסנדר לכבוש את העולם. למה? מה קרה? למה? בשביל מה? שיעשה עוול? בשביל מה? כי עם ישראל, הוא לא עושה את העבודה שלו כמו שצריך. אז צריך מישהו אחר שנהל את העולם. מה לעשות? ועל זה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. שנהיה שם משים לעובדי כוכבים. צריך לדעת שנבוכדנצר באמת לא האמין שהוא מסוגל לכבוש את ירושלים. יש פסוק מפורש, לא האמינו מלכי ארץ, כל יושבי תבל, כי יבוא צר ואויב בשערי ירושלים. כך אומר ירמיהו. וצריך להזכיר גם פה מה שכותב יוסף בן מתתיהו בספר תולדות מלחמות היהודים ברומאים. הוא אומר שכשטיטוס נכנס לירושלים בחורבן בית שני וראה את החומות, הוא אמר, בחיים לא הייתי מסוגל לכבוש את החומות האלה. אם לא היו היהודים רבים בתוכם, בתוך ירושלים, ושורפים אוכל אחד לשני וגורמים רעב ונחלשים, אני בחיים לא הייתי יכול להיכנס לירושלים. גם בבית שני, גם בבית ראשון. ויש סיפור בגמרא. גמרא אומרת שאמון ומואב, השכנים הרעים של ירושלים, שמעו את הנביאים מתנבאים ומזהירים את עם ישראל, תיזהרו, אם לא תחזרו בתשובה, יהיה חורבן. שלחו לנבוכדנצר, אמרו לו, תבוא, תבוא, כדאי לך לבוא. אמר נבוכדנצר, אני מפחד, אין לי אומץ להתעסק עם ירושלים, אני מפחד שיעשו לי כמו שהשם עשה לסנחריב, שמתו לו 185 אלף ראשי גייסות, אמרו לו, אל תפחד, הקדוש ברוך הוא לא נמצא איתם, אין האיש בביתו. אמר, טוב, הלך, אבל יחזור. אמרו לו, הקדוש ברוך הוא הרחיק מהם, רחוק מעם ישראל, הם כבר הרחיקו אותו באבונותיהם, הלך בדרך מרחוק. אמר, טוב, הוא הלך, אבל יש שם הצדיקים, והם התפללו והחזירו את השכינה לעם ישראל. אמרו לו, גם צדיקים לא נמצאים בירושלים, ואם יש, לא אכפת להם. אמר להם, טוב, הרשעים יחזרו בתשובה אם אני אבוא לירושלים, יעשה מצור סביב ירושלים, הרשעים יחזרו בתשובה, ויבקשו רחמים, והקדוש ברוך הוא יחזור ויזיק לי. אמרו לו, אמון ומואב, תבוא, למה אתה מתעקש? למה אתה מפחד? למה אתה ממציא תירוצים? גמרנו, הקדוש ברוך הוא אמר להם, יש לכם זמן לתשובה, עבר זמן תשובה, שלום. אמר להם, טוב, עכשיו חורף, לא מתאים לי, לא יכול לבוא, יש גשמים, יש שלגים. אמרו לו, מה אתה, תלך על מקום יבש, איפה שיש סלעים, מה אתה בוכה? אמר להם, טוב, אם אני אבוא, איפה אני אהיה בגשם, בשלג, אין לי מקום. אמרו לו, הקברות שלהם יותר טובים מהארמונות שלך, מפלטרין שלך. ובאמת, כתוב, בעת ההיא יוציאו את עצמות מלכי יהודה ושתחום לשמש ולערך הכל צבא השמיים, הוציאו את עצמות המלכים מקברי המלכים, מי שהיה שם פעם בקברי המלכים בירושלים, ושם היה מלון של נבוכדנצר. זה לא הכוונה רק פיזי. פיזי זה ודאי היה. יש פה גם כן ביטוי רוחני. מה אומרים לו? במקום המלכים של עם ישראל, מוציאים את העצמות שלהם, שותחים אותם לאלילים, ובמקומם נכנס נבוכדנצר. תחת הברוש יעלה נעצוץ, ותחת ההדס יעלה סרפד. זה מה שקרה. במקום מלכי בית דוד, בא האכזר הזה. למה אני אומר אכזר? כי הגמרא אומרת שכל כך אכזריות הייתה בו, בנבוכדנצר, יקרא לכם פסוק בירמיהו, שתבינו איזה אכזר הוא היה. אנחנו מכירים את הפסוק שאומר,
בת בבל השדודה, אשרי שישלם לך את גמולך שגמלת לנו. מה גמלת לנו? מה עשו הבבלים, חיילי נבוכדנצר לעם ישראל? אחזו וניפצו את הילדים לסלעים, נכון? אז אומר הפסוק, אלוואי שיעשו לכם אותו דבר. אומר הפסוק בירמיהו, וניפצתי בך סוס ורוכבו, וניפצתי בך רכב ורוכבו, וניפצתי בך, הכוונה על בבל, איש ואישה, וניפצתי בך זקן ונער, וניפצתי בך בחור ובתולה, וניפצתי בך רועה ועדרו, וניפצתי בך עיקר וצמדו, וניפצתי בך פחות וסגנים, הכוונה המלכים, פחות, פחה. למה? כי זה מה שאתם עשיתם. ושילמתי לבבל ולכל יושבי כסדים את כל רעתם אשר עשו בציון לעיניכם נאום השם. זה מה שהם עשו לעם ישראל. אז זה מה שהנקמה שהם יקבלו. כל כך אכזר היה נבוכדנצר, כל כך אכזרים היו החיילים שלו. אמר רבי יוחנן, כל ימיו של אותו רשע לא נמצא שחוק בפה כל בריאה, שנאמר, נחה, שקטה כל הארץ, פצחו רינה. מתי? כשמת נבוכדנצר. אומרת הגמרא, מכלל דעדה, שאתה לא אוהב רינה. זאת אומרת, יש כזה רע מצורה. כזה רע מצורה. אבל מה, הקדוש ברוך הוא שמע שלו, הולך לכבוש את העולם בשבילו. למה? כי עם ישראל שוכח את תפקידו. עם ישראל שוכח מה הוא צריך לעשות. זה הסיפור, הסיפור הנורא של נבוכדנצר. רק להזכיר כמה היה נורא. ירמיהו סופר כמה אנשים נשארו אחרי חורבן בית ראשון. בפרק האחרון בירמיהו כתוב, זה העם אשר הגלה לנבוכדנצר בשנת 7. יהודים 3,000 ו-23. בשנת 18 לנבוכדנצר מירושלים בגלל נפש 832. זה מה שנשאר חי. בשנת 3:20 לנבוכדנצר בגלל נבוזרדן רב טבחים יהודים נפש 745. סך הכל כמה יהודים נשארו אחרי החורבן? כל נפש 4,600. כך מונה ירמיהו בסוף ספרו את מספר האנשים שנשארו מעם ישראל. אז תשבו את זה למה שעשה היטלר, שהוא הרג שליש. כמה זה הרג? כמעט את הכל. כמעט הכל. כמעט הכל. זה מה שישאר. את השאר הוא ניפץ. אבל מה לעשות שעם ישראל לא עושה תפקידו? על זה אנחנו צמים בעשרה בטבת. רק שצריך לזכור, כמו שאמרנו בתחילה, שהצום הזה הוא צום על ימינו. ימינו בתאריך ההוא. כך הרב עליו שלום היה תמיד מזכיר את התשובה של התשבץ. התשבץ נשאל כמה שאלות. אחת השאלות, למשל, ששאלו, שואלים, למה לא עושים צום ביום של על השואה? או מישהו פעם בא לרב, נעשה צום על גירוש גוש קטיף. או נעשה צום על הפיגועים. נעשה צום ששחררו מחבלים. כל הדברים האלה זה דברים שעם ישראל משלם עליהם בדם. נכון? נעשה צום שנתנו נשק לערבים. האמינו שהם יהיו בסדר. נתנו להם נשק, נתנו להם נגמשים, נתנו להם מקלעים. נתנו להם, אמרו, מה, הם יראו עלינו קסמים? אם יראו קסם אחד, גמרנו איתם. לא נשאיר מהם חי, שריד ופליט. זוכרים? כך היה. נעשה צום? לא עושים צום על זה. למה לא עושים על זה צום? אומר הרב, כן עושים על זה צום. מתי אתה צם על זה? בעשרה בטבת. צום עשרה בטבת זה על זה. על זה אתה צם.
איך לומדים את זה? לומדים את זה ממה שהגמרא אומרת, יש סיפור מפורסם, ספר זכריה, כתוב, שבשנת 4 לדריווש, 4 לדריווש, להזכיר, שנת 2 לדריווש, התחילו לבנות, להקים את הבית, את הבית השני פעם שנייה. שנת 4 לדריווש, כבר יש בית מקדש, אולי לא בסיטי פרטו, אבל כבר יש בית מקדש. ואז באו אנשים צדיקים אל זכריה, ואומרים לו, ההבקה בחודש החמישי, הנזר כאשר עשיתי זה כמה שנים, האם אני עצום בתשעה באב בחודש החמישי? אז הוא אומר, ויהי דבר השם צבאות אליי לאמור, הפסוק שמפורסם שכולנו מכירים, כה אמר השם צבאות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, יהיה לבית יהודה, אסון ולשמחה ולמועדים טובים והאמת והשלום אהב. זה הפסוק. והגמרא מקשה על זה. כולם מכירים את הקושיה בגמרא, אתה קורא לזה צום, ואתה אומר, שמחה וששון, תחליט, או-או. אמר רב פאפה אחי כאמר, יש שלום, יש ששון ושמחה. יש גזרה, יהיה צום. אין גזרה ואין שלום, רצו מתענים, לא רצו לא מתענים. זאת אומרת, חכמי ישראל הם קובעים. אם יש שלום, אז לא צמים. מה זה יש שלום? על הפירוש יש שלום, יש ארבע פירושים. הפירוש המילה יש שלום. יש אומרים יש שלום, הכוונה יש בית, זה רוב המפרשים, וכך ההלכה. יש שלום, הכוונה בית מקדש. הרי הם מדברים על בית מקדש, נכון? למה זה נקרא יש שלום? כי התפקיד של בית מקדש זה להביא שלום בכל העולם. זה התפקיד שלו. כשיש בית מקדש, אז לא צמים. כשיש גזרה, צמים. כשאין בית מקדש ואין גזרה, רצו מתענים, לא רצו לא מתענים. זאת אומרת, מכאן למד התרשב"ת, זה תלוי במציאות של מה שקורה איתנו היום. מכאן למד את זה. מזה שאתה אומר, אז אמרנו זה פירוש אחד, יש שלום. המהרש"א אומר, יש שלום הכוונה, יש אהבת חינם בעם ישראל. זה נקרא יש שלום. האמת והשלום אהבו. פשט שלום. מה פירוש המילה שלום? שלום. אם בעם ישראל יש אחווה ואחדות, לא מתענים. יש פירוש של הרשב"א, שאומר, מה פירוש יש שלום? שישראל שורים על אדמתם. זה נקרא שלום. אם ישראל שורים על אדמתם, לא מתענים. אמרו לו, אם ככה, אנחנו לא צריכים לתענות מחר. ישראל על אדמתם. אבל צריך לזכור, לצערנו, אנחנו פה. עדיין רוב עם ישראל לא פה. אז גם לפי הרשב"א עדיין הצום קיים. ולפי רש"י, יש שלום, פירוש שאין יד גויים תקיפה על ישראל. כן? זה הפירוש לפי דעת רש"י. הנה, ארבע פירושים למושג שלום. בטח כולם נכונים. ברוך השם שאנחנו היום כבר מריחים את הסוף. מריחים את השלום. הנה זה עומד אחר כותלנו. גם ברוך ברוך השם, יד גויים, לא כל כך תקיפה על ישראל. ואם הם תקיפה, זה כי יש לנו יועצים משפטיים שמבלבלים את המוח. כן, לצערנו, זה הבעיה. אחרת לצהל היה כוח לרסק אותם. אם אין יד ישראל תקיפה על אומות העולם, כי מישהו מבלבל אותו, מישהו קושר אותו ידיים. אבל זה המציאות של זה, אנחנו בוכים. על זה צריך לצום. על זה צריך לבכות. על זה. השיבה שופטי הרכב הראשונה ויועצייך כבתחילה. אני זוכר שפעם הרב עליו השלום בא אליו היועץ המשפטי לממשלה, אחד הקודמים. אז הרב אמר לו, אתה יודע שעליכם מתפעלים כל יום? אמר לי, עליי, מה? אמר, מה זה ויועצייך? יועץ המשפטי. אתה עליך מדברים. שלא תיעץ עצות רעות. יש עצות כאלה, יש עצות כאלה. יש השם ירחם. אז אנחנו מתפללים. כן, אז הם מתפללים. בתפילה בכל יום. שהם נותנים לגויים להיות ידם תקיפה עלינו. למה? למה? זה רק טיפשות. זה רק טיפשות. טוב, נדבר בזה בהמשך.
אמרנו ישראל אדמתם, ברוך השם, כבר עוד מעט רוב ישראל אדמתם. בית מקדש, זה גם כן כל כך קרוב. ברוך השם, אנחנו כבר נמצאים ממש מטר משם. שנאת חינם זה גם לא כל כך רחוק. ברוך השם, יש היום אהבת חינם בעם ישראל. כך או כך, זה פירוש הגמרא, יש שלום. יש שלום פירושו, אחד מארבעת הדברים האלה. אבל מכאן, אנחנו למדים שהצומות הן תלויות במציאות בימינו. זאת אומרת, אם צום תשעה באב, הוא, בגלל שהיה בחייה של חינם, אז יש בחייה לדורות. אז אם אנחנו בדור שלנו מצליחים להתגבר על הבחייה של חינם, אדם לא מתבחן לחינם. לא. להפך, הוא רואה בטוב ירושלים, רואה בטוב, כמו שראו יהושע וכלב. הלא נעלה וירשנו אותה, כי יכול נוכל לה. האמינו שהקדוש ברוך הוא איתנו. אם אנחנו מתקנים את הדבר הזה, אין צורך לצום. אז על זה אנחנו צמים, כדי שנתקן בתוכן את הדברים האלה שהזכרנו אותם עכשיו. כל הדברים האלה. וזה מאיפה לומדים אותו? לומדים אותו ממה שכתוב, מחלוקת יש. יש שאלה. מתי היה, על מה אנחנו צמים? על מה שהיה בבית שני, או על מה שהיה בבית ראשון? אז יש מקור אחד שאומר שזה בית שני, יש מקור אחד שאומר שזה בית ראשון, למשל. מתי צמים בתמוז? בי"ז בתמוז או בתשעה בתמוז? אנחנו צמים, כידוע, בי"ז בתמוז, נכון? והגמרא שואלת בגמרא מסכת תענית, הרי הפסוק אומר שבתשעה בתמוז הובקעה העיר בימי בית ראשון, נכון? אז למה צמים בי"ז בתמוז? אומרת הגמרא, לפי שבי"ז בבית שני הובקעה העיר בי"ז בתמוז, חורבן שני חמיר לנטפי, כך כתוב. למה? כי בית ראשון שנחרב, במקומו אחר כך נבנה בית שני. אבל בית שני שנחרב עוד לא נבנה בית שלישי, לכן אנחנו צמים בי"ז בתמוז ולא בתשעה בתמוז. זאת אומרת, הולכים לפי בית ראשון לשני, שני. אז זה המקשה התשבץ. אומר, מתי אנחנו עושים את העשרה בטבת? לפי המצור שעושה נבוכדנצר, שזה בטבת, או על המצור שעושה אספסיאנוס בבית שני, שזה היה בניסן. אנחנו עושים בטבת, נכון? זאת אומרת, לפי בית ראשון או שני, בית ראשון. אז תחליט, לפי בית ראשון, או לפי בית שני. בתחילת המצור, אתה הולך לפי בית ראשון, בטבת ולא בניסן. פריצת חומות ירושלים, אתה עושה י"ז בתמוז ולא תשעה בתמוז, כמו בית שני ולא כמו בית ראשון. אז מה התשובה? התשובה היא, אנחנו צמים לפי התאריכים של הבית הראשון. אם זה יהיה באותו חודש, דיינו בתמוז, צום החמישי, חמישי זה חודש, רביעי זה חודש. אם זה היה באותו חודש, אנחנו הולכים לפי בית שני. אבל יסוד הצומות זה תקנת נביאים שתקנו אותם על בית ראשון. וזה אומר שחומרת הצומות הם כמו דברי נביאים, דיינו לא ממש כמו דברי תורה, אבל זה הרמה הגבוהה ביותר שיש לתקנות חכמים. זה נקרא דברי קבלה. דברי קבלה כדברי תורה אדם. יש להם חומה כמו דברי תורה. ולכן כל הצומות האלה של עשרה בטבת וכו', חומרת, אדם לא יכול להקל בקלות ככה, בסדר, לא. זה דברי נביאים. בדברי הקבלה, כדברי תורה, יש להם חשיבות גדולה, זה דברי נביאים. וכל מה שאנחנו צמים, גם שאנחנו צמים היום, הרב אמר את זה, אז אני זוכר, היו אז גזרות לחלק את ירושלים. ברוך השם, לא יצאו אל הפועל.
אבל הייתה מחשבה, ייעוץ, הצביעו בכנסת וזה, והרב מאוד כאב על זה, שרצו לתת שכונות מירושלים לרשות הפלסטינאית. אמר, לחלק את ירושלים? אומר, על זה צריך לצום. על זה צריך לצום, על כל אלה שחושבים לחלק את ירושלים. מה אתה אומר? מי הרשה לך? אומר, על זה צריך לצום. הוא אומר, והצום הזה של בדורנו, הוא כמו הצום ההוא. זה שיש מישהו, איזה נשיא בעולם, איזה אום, איזה מישהו, גוי אחד בעולם, יושב לו בפריז ומתכנן תכנונים. אתה יודע שהוא ישתוק לו? עושה לו הפגנות בפריז. הופכים לו שם מכוניות, שורפים מכוניות, לובשים אפודים. אתה תחשוב על עם ישראל רע? מה, יעשו לך בלגן בבית. אנשים צריכים לדעת. זה העיר של ירושלים. זה עיר של הקדוש ברוך הוא. שם השם שמע. אתה לא יכול לבוא להגיד, אני מתכנן רק תוכניות, למרות שלא, רק תוכניות על ירושלים. זה כמו מצור. מה זה מצור? מצור לא נחרבה ירושלים. מצור זה רק מצור. לקח הרבה שנים עד שהצליחו לפרוץ את חומות ירושלים. אבל עצם זה שאתה שם מצור, ואתה מתכנן לקחת את ירושלים ולשלוט בה, שישלטו בגויים, זה חרפה. אל תיתן החלטך לחרפה למשול בגויים. הרב אמר, זה שהם על עמך יערים וסוד, התייעצו על צפוניך, על זה אנחנו מתפללים. כל מי שחושב רע על ירושלים, מתכנן לקחת שכונות, לקחת פה, לקחת שם, כנגד זה אנחנו צמים. והצום הזה הוא מדברי קבלה. לכן חכמים בגמרא אמרו, תלוי בחכמי הדור, רצו מתענים, לא רצו לא מתענים. אתם תחליטו, יש על מה כל פעם, בכל דור אתם מכוונים את הצום שלכם, שהוא כעניין אותו דבר. התאריך, נביאים קבעו אותו בבית ראשון, השייכות, אנחנו קובעים את זה בדורנו. יש עוד דבר שהרב הזכיר אותו, והוא מאוד חשוב. אומר, למה כתוב בהלכה שצום עשרה בטבת הוא צום חמור מאוד? למה חמור? הבית יוסף מביא בשם אבוד רעם, שעל הפסוק, כתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה. כי ביום הזה צר מלך בבל על ירושלים. כך כתוב, עומד יחזקאל בבבל, ומודיעים לו את היום שבו מתחיל המצור על ירושלים. אז אומר אבוד רעם, שאם היה עשרה בטבת חל בשבת, היו צמים בו בשבת, ולא מזיזים אותו ליום אחר. הבית יוסף לא מסכים איתו, אבל באמת, למה זה כל כך חמור? הרב אמר עליו בשלום, כי הבעיה הגדולה ביותר הייתה, שעם ישראל כסו לצערו רואה, שכל הנבואות של ירמיהו מתקיימות. ירמיהו הזהיר אותם. ונביאי שקר אמרו, מה פתאום? מה אתה מדבר שטויות? כל גלות יהויכין תחזור, כל כלי המקדש יחזרו. מזרח תיכון חדש, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה יפה, peace and love, הכל יהיה מצוין. כן? וירמיהו אומר להם, אתם מנדעים שקר, שלום שלום, ואין שלום. אתם סתם מבטיחים הבטחות שווא ותפל. בפועל זה לא יקרה. והנה, זורקים אותו לבור, בחצר המטרה, רוצים להקות אותו, רוצים לפגוע בו, והנה, בא נבוכדנצר וצר על ירושלים. מה הם צריכים לעשות עכשיו? לחזור בתשובה, אמר להם, ירמיהו, תחזרו עכשיו בתשובה. הנה אתם רואים שמה שאמרת לכם קורה, תנצלו. תשחררו את העבדים, תנצלו. כולם מכירים את הסיפור? הם משחררים את העבדים, נבוכדנצר מסיר את המצור, והיה מנוחה כטוב, הם רואים שהמצור יצא, לוקחים חזרה את העבדים, כובשים אותם תחתיהם, בא עוד מה נבוכדנצר, ונחרב את ירושלים.
מה אתם חושבים? אומר הרב, זו העיקשות. כל כך הרבה פעמים אומרים להם, הם רואים בחוש עין ועין, אבל לפעמים בן אדם לא רוצה לראות מה שעומד לו מול העיניים. לא רוצה לראות. זה דבר נורא והיום. נגד זה מה לעשות. אין מה לעשות מול זה. אני זוכר שפעם שמעתי איזו הרצאה ממישהו שתיאר את מלחמת יום כיפור. כלומר, מלחמת יום כיפור זה היה הדבר הכי גלוי בעולם. הכי גלוי בעולם. המודיעין אמר שזה צריך להיות. המצלמות מראות את ההתכנסות של, של כל כלי הנשק של הסורים ושל המצרים. כל הסימנים היה שזה צריך להיות. אבל חטיבת המודיעין של צהל הגיעה למסקנה שאין סיכוי שהמצרים והסורים יתקפו אותנו אחרי המפלה שהם קיבלו בששת הימים. אז כל פעם שהם ראו מה שאמרו, זה סתם תרגיל. זה סתם תרגיל. 1,000 סימנים אמרו להם, זה קורה. 1,000 פעמים אמרו, סתם. כי כשאדם לא מאמין במשהו, גם הכל יהיה לו מול העיניים, הוא לא יראה אותו. זה מה שהיה ביום כיפור. מלחמת יום כיפור. ומאז צהל מנסה לחפש כל מיני דרכים שלא יקרה לו דבר כזה פעם שנייה. אבל זה קרה. והסכימו, זה אותו דבר. כל הסימנים היו שזה הכל זיוף, כמו שהרב עליו שלום היה אומר, אוסלו בגימטריה זיוף. תבדקו. תראו במציאות ותראו שזה נכון. והכל הסימנים היו, ולא רוצה לראות. כשאדם לא רוצה לראות, שום דבר לא יעזור לו. זה בדיוק מה שקרה. לכן תחילת המצור של בית שני זה הצום הכי קשה. כי זה היה הרגע שבו עם ישראל צריך להתעורר מכל הדמיונות שלו. לא האמינו. לא יכול להיות, אין סיכוי. הנה זה קורה. הנה ירמיהו צודק. הנה תפתח את העיניים. הנה תראה זה מתממש. הנה תחזור בך. זה קורה לך מול העיניים. הם לא רוצים לפתוח את העיניים. אם אדם לא רוצה לפתוח את העיניים, שום דבר לא יעזור. וזה הצום הכי, לכן זה הצום הכי קשה. צום 10 בטבת. כי זה הצום שבו התברר שהם לא רוצים פשוט להסתכל. כל כך לא רצו להסתכל, שיש כידוע 4 צומות על, תחילת המצור, 10 בטבת, על פריצת שערי העיר י"ז בתמוז, על חורבן הבית 9 באב, בצום גדליה, שהוא אלה שנשארו אחרי החורבן. נו, נחרבה ירושלים, נחרב בית מקדש. זו הזדמנות שלך, כעת לחזור בתשובה. הזדמנות להקשיב לדברי ירמיהו. ירמיהו אומר לכם, תעשו כך, זה הדרך הנכונה. אומר השם, אני המלכתי את נבוכדנצר. הוא המלך. מה אתם עושים ברית עם פרעו? פרעו כבר עבר זמנו, בטל קורבנו, הולכים, הולך, אני נותן כוח לנבוכדנצר לרסק את, פרעו. אתם קורטים ברית עם פרעו? אני מגלה לכם מה התוכניות שלי, אומר להם ירמיהו. אני מגלה לכם מה התוכניות של הקדוש ברוך הוא. זו הדרך, אתם מתעקשים ללכת עם הראש בקיר? זה מה שהם עשו. מה התוצאה? נכחדה שירית הפלטה. זאת אומרת, כשבן אדם מחליט לו, שהוא לא רוצה לפתוח את העיניים, גם אם יחרב את מקדש, מול העיניים שלו, הוא יגיד, אני צודק. שגמרא אומרת, רשעים אפילו על פתח הגהנום, לא עושים תשובה. אם אנחנו? אנחנו צדיקים. אנחנו. משה רבנו הוא הבעיה. ירמיהו הוא הבעיה. נזרוק אותו בחצר המטרה, נזרוק אותו בבור, נזרוק אותו בתית. אדם צריך להתפלל כל היום שהקדוש ברוך הוא יפתח לו את העיניים. ותחזנה עינינו ושובך לציון ברחמים. זה התפילה שאדם צריך להתפלל. שאדם צריך להתפלל, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו לפתוח את העיניים ולראות. גם בדורנו זה ככה. צריך לפתוח, אדם צריך להתפלל לפקוח את העיניים. יש, ראיתי, הרבי מחב"ד כותב, נקרא לכם את המשפט. הוא כותב, והדבר היחידי שחסר לגאולה, שיהודי יפתח את עיניו כדבעי,
ויראה איך הכל כבר מוכן לגאולה. כן? כך הוא כותב את זה. אקרא לכם עוד לשון שהוא אומר. שואלים, אומר, אנשים שואלים, איפה רואים ניסים ונפלאות? כדוגמת הניסים ונפלאות שהיו בעת יציאת מצרים ופרעה ממצרים. אומר, רק צריכים רק לפתוח את העיניים ולהביט אל המאורעות האחרים. הוא מדבר על מלחמת המפרץ. רואים בגלוי ממש שהתרחשו ומתרחשים ניסים ונפלאות, בדוגמת הניסים של יציאת מצרים, לטובת בני ישראל ולטובת העולם כולו. החל מכך שלמכה מצרים בבחוריהם, זאת אומרת, הגויים עושים לך את העבודה. כן? שבחורי אומות העולם, הם ביטלו את הכוח והשליטה של צורר היהודים, וצורר כל האנשים האחרים. והוא מחזיר את מה שלקח, הוא מפלם על ההזקות, כולל כל הדברים. אומר, אתה רואה, תפתח את העיניים, זה מול העיניים שלך, תפתח. אומר, הגאולה תלויה בזה, תפתח את העיניים. זהו. זה אנחנו מתפעלים תמיד, שנזכה לפתוח את העיניים, ויש לזה עוד הרבה דברים ארוכים. עוד דבר אחד אני רוצה להזכיר. הזכרנו מקודם את הבעיה שיש היום לצערנו, של מערכת המשפט שהיא מפריעה לממשלה לטפל במחבלים. היו כמה פעמים שדיברנו עם כמה שרים בממשלה, שצריכים לגרש את משפחות המחבלים, כי זה יעצור אותם, קח אותם, זרוק אותם לעזה, זרוק אותם לסוריה, זרוק אותם לחברים שלהם. לך למקום שבאו משם. אמרו לנו כולם, כן, כך צריך לעשות. בא היועץ המשפטי, אומר, לא, אי אפשר. אז יש לזה מקורות? איפה יש במקורות? יש גמרות על זה, גמרה. אמר רבי יוחנן, לא חרבה ירושלים, אלא על שדנו בה דין תורה. אמרת הגמרא, רגע, מה רצית שידונו? דין הדה מגזייתא לידינו? דין של כל דעלים גבר? זה ודאי שידונו דין תורה, מה אתה רוצה? זה מה שמחריב את ירושלים שדנו בדין תורה? אמרת הגמרא, אלא שהעמידו דיניהם על דין תורה ולא עבדו לפני משורת הדין. מסביר השלה, אומר, יש שתי מערכות משפט. יש מערכת משפט אחת של השופטים והדיינים, ויש מערכת משפט שנייה של המלך, שהמלך פורץ לו גדר ואין מוחים בידו. בא המלך ורואה שאם המערכת המשפט לא עובדת כמו שצריך ולטובת עם ישראל צריך לעשות משהו כנגד מערכת המשפט, כך צריך לעשות. אומר, זה הפסוק שאומר, כי שמה ישבו כיסאות למשפט, כיסאות לבית דוד. יש כיסאות למשפט, זה מערכת המשפט, ויש עוד דין המלך, כיסאות לבית דוד. שמה המלך קובע את הדרכים, מה צריך לעשות. כן? כל אחד בפני עצמו. ואם לא ייתנו למלך לפעמים לפעול כמו שהוא צריך, חלילה, תחרב ירושלים. כי המלכות בנויה על זה שהמלך שהוא מבין שצריך לעשות מעבר לחוקים שיש, שזה גם עוד קושיה מחוקים אלה חוקים כמו שצריך, אז אי אפשר להניג מלוכה, אי אפשר להקים מדינה. על זה חרבה ירושלים, כך כותב השלה, מסביר את הגמרא הזאת, וגם אומר, גם בדין כתוב, אומרת הגמרא, גם בדין לפעמים עונשים שלא מן הדין, כשרואים שהשעה צריכה לכך. כי אם אתה הולך לפעמים על פי כל הסעיפים הקטנים, אתה בזכות הדברים האלה יכול לשחרר רוצחים, יכול לתת להם לרחם על המשפחות שלהם, להגיד מה הם לא אשמים, איש אחד יחטא וכל עד התקצוף, כל מיני תירוצים כאלה, בסופו של דבר אנשים נרצחים ברחובות ארץ ישראל. וכבר לצערנו ראינו כמה וכמה פעמים איך מערכת משפט עם קוצר ראות, מביאה אסונות, אסונות של שפיכות דמים.
אנחנו רואים את זה באירוע הזה, ורואים את זה בהרבה אירועים אחרים. המחבלים יורים טילים, לא בודקים איפה, יורים 400, 600, טילים בלי סוף. וצהל מנוע מלראות עליהם חזרה, למה? כי הם יורים מליד בית חולים. מאיפה החוק הזוי הזה? מאיפה? איזה מדינה בעולם נוהגת בחוק הזה? אתה כובל את הידיים של צהל, אתה כובל את הידיים שלהם שלא לא מרשה להם לראות, בסופו של דבר אנשים משלמים את זה בחיים שלהם. אתה אומר שאסור לגרש משפחות מחבלים, אז עוד אחד ועוד אחד, אומרים היהודים האלה פריירים, והם מקבלים אומץ. כששחררו מחבלים לא אמרת שזה לא בסדר. אתה מונע הריסת בתים של מחבלים, רק להרוס את החדר ההוא איפה שגר שם המחבל, אבל כשהיה מדובר בבתים של יהודים בגבעת אבות, על סנטימטר אחד יחבת בלוק שלם. סנטימטר אחד שהיה על אדמה אולי של פלסטינים, בניין שלהם הרסת, לא אמרת רק את החדר הזה נהרוס. לכן יש דין מלך, שלמלך מותר לעשות מעבר למה שהשופט אומר. כמובן לצורך לצורך הממלכה, לא לצורך פרטי שלו. לא כמו שאחאב עשה לצורך פרטי שלו. עוקף את החוקים לצורך פרטי שלו, כדי שיהיה לו את שדה נבות. חס ושלום, זה כוח מיוחד שניתנו למלך, כדי לשלוט בו, כדי לתקן תיקונים לצורך המדינה. אז גם יש אדם שדה פרטי, פורץ לו גדר, עושים כביש, אתה מפקיע אדמה, למרות שלא לפי דיני קניין, כי זה טובת הציבור. אז יש דין המלך, כותב השלה, יש שני דינים, יש דין של השופטים הרגילים, שזה ביום יום, שבלי זה מדינה לא יכולה להתקיים, ויש דין המלך, שהמלך פורץ גדר, ולמלך יש דרכים מעבר לחוקים הרגילים, כדי לתקן תקנה לטובת הציבור, וזה גם דין יש לדיינים רגילים. אני אומר את הדברים האלה כדי שנדע את הדברים שצריכים להתפלל עליהם בימינו ותקן אותם בימינו כדי שחלילה לא יקרה מצב שאנחנו נעמוד שוב לפני, נצטרך להיות חלילה בהלוויות של עוברים בני, שעוד לא, עוד לא נולדו. בדקות שנשארו נזכיר איזה דבר אחד. הרב עליו השלום היה רגיל תמיד להזכיר לקראת הצום הזה, שעל פי הלכה, אם אדם תכנן לקום בבוקר ולאכול, לפני אותה שחר, יכול. אבל לא כדאי. זאת אומרת, הכי טוב שכבר מהלילה מתחיל הצום. זאת אומרת, כבר הלילה, ליל עשרה בטבת, כבר עכשיו, אסור אדם לשמוע מוזיקה. לחתונה ללכת. תגיד רגע, אבל אני יכול כעת לאכול. נכון. אוכל, אוכל, תקנו לך איסור משעה שאתה יושן. אם אדם כעת לישון וקם בלילה, הוא לא יכול כעת לאכול. צריך לשים לב לזה. ויש שאלה מעניינת, מה הדין אם אדם קם ושתה בין עלות השחר לבין, לבין נצח חמה. האם במקרה כזה זה, הוא לא יכול לומר עננו, הוא יכול לומר עננו. אז יש, כף החיים כותב, בשו"ת רב פעלים, שיש דעה של רבינו עובדיה בר תנורא, שאומר שאפשר להמשיך בצום, וככה מת הלכה. הוא בעצם תמיד הלכה, גם אם אדם טעה, לפעמים אדם קם בבוקר, שכח שתה כוס קפה. חמור מאוד. אומר, טוב, נו, שברתי את הצום, שתה כוס קפה, טוב, תביאו עכשיו חביתה עם שני ביצים ו... סלט, לא, גם אם אדם טעה ושתה כוס קפה, תמשיך את הצום. תמשיך את הצום, זה לא אומר שנשבר הצום, אז גמרנו. הדברים האלה צריך לשים עליהם לב, אני אומר אותם כי הצום הזה, כמו שאמרנו, אנחנו לא צמים אותו על אירוע שהיה היסטורי, אלא על אירועים שבימינו, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו, באמת, לראות כולנו, כבר אנחנו זוכים לראות, אבי רצון שנזכה לראות בחוש, עין בעין, בשוב השם ציון, בגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה נבואית שנאמר,
אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר. רק נגיד שהשיעור הזה יוקדש גם לעילוי נשמתו של שי מרדכי בן דוד, זכרו לברכה. נזכיר לציבור שמי שלא מקבל את השיעורים של הרב באימייל, בסמס, בוואטסאפ, בפייסבוק, בטלגרם או בכל אמצעי אחר, יכול להוציא עכשיו את הטלפון ולשלוח סמס למספר טלפון, יקבל שם את כל הפרטים. אז מי שרוצה לרשום מספר טלפון, לשלוח לו עכשיו סמס, אני אקריא את המספר פעמיים, 0584-525200, 0584-525200, חזקים וברוכים תהיו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. השם מלך. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני אנא אדוני הושיע, אנא אנא אדוני הושיע, אנא אנא אדוני הושיע, אנא אנא אדוני הושיע, אנא אדוני הצליח, אנא אנא אדוני הצליח, אנא אנא אדוני הצליח, אנא אנא אדוני הצליח. מי שברך, מי שברך. מי שברך, אבותינו אברהם אבינו יעקב, משה אהרן עוזר דוד ומשה רבותינו, יברך את כל הציבור הקדוש והנפלא הזה. אמן. אז הוא ייתן לו שפע, ברכה והצלחה. אמן. וימלא משעות לבכם לטובה. אמן. כל אחד לפי בקשתו, לעבודתו יתברך. חיילים, חיילים. חיילי צה"ל, המתיישבים. נו, נו. מי שברך, אבותינו אברהם אבינו יעקב, משה אהרן עוזר דוד ומשה רבותינו, יברך את חיילי צה"ל בכל מקום שהם. אמן. ביבשה, באביב ובים, הקדוש ברוך הוא ימגר את כל אויבינו הקמים לפניהם, יפלו חללים. אמן. וישלח ברכה ועשה מעשה אליהם. וכל אויבינו חבם תבוא מליבם. אמן. תישברנה. אמן. בידי עם ישראל וחייליו יעשו תושייה. אמן. ימוגרו כל אויבינו, יפלו חללים לרגלינו. אמן. המתיישבים. לחיי המתיישבים, להצלחתם, אנחנו יכולים לברך אותם בכל מקום שהם, ויקוים בהם, ויקוים בהם הפסוק, ושם דרך הראינו בישע אלוקים, יראינו את ישועתו, בפורקנו, בתשועתו, בכל מקום, בכל צד, לשמור את האזרחים מכל... מכל אויב, מכל חורב, מכל מחבל. לא תיפול שערה משערות ראשם ארצה. אמן.
ולא תיפול שרה משרה משרות ראשיהם. אמן. ויתן אמתם על פני כל הישמעאלים והמחבלים והפלסטינים. אמן. והקדוש ברוך הוא יזכנו באמיצות כישרון לכל חלקי ארץ ישראל. אמן. תהא השעה הזאת שעת החמים ועת רצון מלפניך לנשע הזאת שעת החמים ועת רצון מלפניך התפילה של של הרב איתן, שכל הקהל הקדוש יצטרף לתפילה של הרב שהיה רגיל להתפלל יחד עם הרב זכרונו לברכה, שתצטרף יחד איתו בתפילה, נצטרף גם יחד איתכם בתפילה, והקדוש ברוך הוא ישמע תפילתכם, אמן. אמן.